שלום לכולם, ובסרטון זה היום אני רוצה לדבר איתכם על גיאופוליטיקה, על מה שקורה באיראן ועל מה שקורה במזרח התיכון, באזור שלנו במזרח התיכון. אני רוצה לדבר איתכם היום על המלחמה עם איראן וכל מה שקורה וכל מה שחדש באיראן. קודם כל, המשא ומתן התפוצץ עם איראן מהרגע שאיראן החליטה ופתחה במתקפה על איחוד האמירויות. איראן פתחה במתקפה על נמל פויג'רה באמירויות, שנמל פויג'רה הוא נמצא מבחינה גיאוגרפית לא במפרץ הפרסי אלא במפרץ אומן, כלומר הוא מעבר למיצרי הורמוז, וזה מקום שכל תעשיית הנפט של האמירויות הולכת לשם, וכאילו זה, ומה שקורה הנמל הזה זה נמל שהוא כאילו כיף הורמוז, לכן האמירויות יכולה לבנות תעלה מדובאי עד פויג'רה ומשם לעקוף את מיצרי הורמוז. מה הבעיה במיצרי הורמוז? מיצרי הורמוז זה מיצר שהוא במים הטריטוריאליים של איראן לחלוטין, במפרץ הפרסי, ש-80-85% מכל תנועת הנפט בעולם עוברת במיצרי הורמוז. 80% מכל הנפט בעולם עובר במיצרי הורמוז, ומה שקורה, איראן שולטת יש הקלף מיקוח של מיצרי הורמוז, והיא יכולה לחסום את כל אספקת הנפט וכל אספקת הגז לעולם החופשי, ושנים גם בזה שמיוצרים תזקיקים של נפט וגז וכל אלה וזה. אז זה הקלף הכי גדול של איראן, מיצרי הורמוז. מה שקורה העולם היום מכור לדלקים המאובנים, מכור לנפט, מכור לפחם, מכור לגז המזהמים את הסביבה שנותנים כוח לאיראן, הנפט והגז, ואנחנו צריכים להיגמל מנפט ומגז ולעבור לרכבים חשמליים, מכוניות חשמליות ותחבורה חשמלית ולאנרגיה ירוקה מהשמש. בישראל יש כל כך הרבה שמש בשנה, יש לנו פה 320-30 ימי שמש בשנה, כלומר יש לנו 325 בערך ימי שמש בשנה, כלומר כמעט כל השנה בישראל יש פה שמש, ולכן אנחנו צריכים לעבור לאנרגיה סולארית מהשמש, לאנרגיה סולארית בת קיימא מן השמש, מהשמש, וכל זה יפתור לנו הרבה בעיות בתחבורה חשמלית. וקודם כל אני רוצה להסביר לכם משהו מאוד חשוב, שאני מאמין שטראמפ ונתניהו הם שונים אחד מהשני, הם שונים. מה שקורה, ממשלת ישראל הנוכחית ששולטת בישראל, ככה אני לפחות מאמין, לא יכולה לנצח. היא לא יכולה לנצח באף זירה. בעזה חמאס מתעצם ונהיה חזק יותר מאי פעם, עם טורקיה וקטר ואיראן לצידו ביום שאחרי וזה, וחמאס לא מפורד ממקום, להפך הוא יותר מתחמש ומתכונן לתכנן את הטבח הבא, השביעי באוקטובר הבא, וחמאס בונה מפלצת עוד יותר גדולה שגדל כל יום סיוע הומניטרי וכסף קטרי וכספים וזה. חמאס נהיה חזק יותר בכל מה שמעבר לקו הירוק, וישראל מאכילה אותו לצערי הרב. חיזבאללה השתקם, מתעצם עוד לפני קריית שמונה ומטולה ויישובי הצפון. חיזבאללה נהיה חזק יותר, כאילו בזה אמנם הוא מאבד לגיטימציה בעם בלבנון, והלבנונים עצמם שונאים את חיזבאללה, אבל חיזבאללה נהיה חזק ואיראן לצידו וכל זה, והוא התחזק, וזה אמנם מוחלש אבל הוא חזק מאוד, עדיין הוא קיים והוא שולט כרגע בלבנון. ממשלת לבנון לא יכולה לנצח, כאילו כרגע היא רוצה להביס אותו אבל היא לא יכולה, כי אין לה מספיק כוח ותמיכה ויכולות בשביל לעשות את זה. והחות'ים עדיין שולטים בתימן, ומשטר האייתולות עדיין שולט באיראן, ועוד כל העולם תלוי בנפט שלו. אז מה שקורה בכל נושא עזה, אני רוצה לפי ניתוח שלי בזה, הבעיה שלנו בישראל זה שאיבדנו את הזהות שלנו, איבדנו את הזהות היהודית שלנו, ואיבדנו את הסיפור שלנו, את השאלה מי אנחנו. ומה שקורה בישראל זה אחת הבעיות הכי גדולות שלנו בישראל, כאן בישראל, זה שאנחנו שכחנו מה זה לנצח, מה זה כוח. ובעצם טראמפ הוא נשיא שבא לפתור את הבעיות של העולם, והוא נשיא שבא לתקן דברים. ומה שקורה, טראמפ יותר ימני מנתניהו. אני מאמין שממשלת נתניהו הנוכחית היא ממשלה כושלת, ממשלה נכשלת, ממשלה לוזרית, ממשלה תבוסתנית, וממשלה שלא יכולה לנצח באף זירה,
כי היא גרמה ל7 באוקטובר, ממשלת ה7 באוקטובר לא יכולה לנצח. פוליטיקאים שגרמו ויצרו את ה7 באוקטובר, תגמלו את ה7 באוקטובר, לא יכולים פשוט לנצח. זאת עמדתי האישית. ועוד משהו שאני רוצה להגיד, זה שטראמפ בפברואר 25, הוא עשה תוכנית, הוא דחף לזה, שכל הפלסטינים העזתים יעופו מעזה למצרים ולירדן, ולכל מיני מדינות מוסלמיות, יעופו מעזה, שלא יהיה פלסטיני אחד בעזה לבנות הריביירה הישראלית וזה, ושישראל תספח את עזה, ושארצות הברית אולי תספח את עזה וכל זה. והוא הציע את התוכנית הזאת של החזון של זהות. הוא לקח את המצע של זהות של פייגלין, שמבחינה מדינית וזה, של ימין מדיני אמיתי, שכאילו לספח, שישראל תספח את כל רצועת עזה, וכל הפלסטינים העזתים יעופו מעזה, ולא יהיה פלסטיני אחד בעזה, ויהיו בסיסים אמריקאים וישראלים בעזה, ועזה תהיה, לא אכפת לי אמריקאי ישראלי, אבל תהיה כאילו משהו טוב, תהיה משהו משגשג, משהו טוב, עיר ששגשוג. זה היה החזון של טראמפ, לעודד הגירה כמה שיותר טרנספר של כל הפלסטינים מהעזתים בזה, וביבי לא עשה כלום עבור זה. טראמפ אמר לו, תסלק את הפלסטינים העזתים. טראמפ אמר לביבי, תסלק את כל הפלסטינים העזתים, תסלק את כל המוסלמים הפלסטינים העזתים, תעיף אותם, פשוט פאקינג תעיף אותם מעזה, תמחק את עזה, תנקה את עזה מכל הפלסטינים העזתים, תנצח, אתה צריך לנצח. פברואר 2025 שביבי ביקר בבית הלבן, טראמפ הציע את החזון שלו לעזה. תוכנית טראמפ לעזה האמיתית הייתה שלא יהיה פלסטינים בעזה, שלא יהיה מוסלמים פלסטינים בעזה, ושלא יהיה איסלאמיזם רדיקלי בעזה. זה הדרך היחידה, ולחסל את כל חמאס, לפתוח את שערי גיהנום על כל חמאס, על כל המוסלמים החמאסים, לפתוח עליהם את שערי הגיהנום. זה מה שטראמפ הציע במקור. ואז הוא ראה שביבי מסרב, חלש, עייף, זקן, ולא יכול לעשות את זה. ביבי הוא כל כך שקוע בקונספציות אוסלו שלו ובתירוצים, והוא מגשים למעשה את חזון אוסלו, כך שהוא לא יכול לנצח. הוא לא הביס את חמאס, הוא רוצה שחמאס יהיה בעזה. ביבי, בניגוד לטראמפ שרוצה לפתור בעיות מהר, ביבי הוא לוקח את הזמן. זה הבעיה בביבי, שהוא לא רוצה לפתור בעיות, הוא רוצה לקבע את הבעיות, הוא רוצה להשאיר את הבעיות, הוא רוצה להשאיר את הסבל, הוא רוצה להשאיר את הבעיות, הוא רוצה להשאיר את הכאוס, הוא רוצה להשאיר כאוס, הוא לא רוצה לנצח, הוא לא רוצה דבר הזה שנקרא ניצחון. וכדי שננצח בעזה את החמאס ושלא יהיה 7 באוקטובר הבא ליישובי עוטף עזה, וזה אנחנו צריכים לעשות את הדבר הבא, או להרוג או לגרש בכפייה 2 מיליון פלסטינים עזתים מוסלמים, לתת להם 2 אפשרויות, או שאתם עפים מכאן למצרים ולירדן, שגם ככה בירדן 95% מאוכלוסיית ירדן זה פלסטינים, או ממצרים שכולם שם זה מוסלמים, וזהו שאתם עפים לירדן ומצרים, או שאתם מתים, כי כל עזה תהיה איי חורבות, כל עזה תושמד, כל עזה תהיה מגרש חנייה, פלטה, הרוסה, חורבן, וזה מה שאני מציע לעזה. ולא יהיה פלסטינים מוסלמים, לא יהיה איסלאם בעזה. לא יהיה, פשוט לא יהיה איסלאם בעזה. לא יהיה, הוא יימחק. הוא יושמד. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אני רוצה ממשלה ופוליטיקאים שיגידו את האמת הזאת. שהאיסלאם בעזה צריך להיות מושמד. וגם, אני חושב שכאילו אנחנו צריכים לפתור בעיות. אי אפשר ביבי, מבחינת האידיאולוגיה של בן גביר, של סמוטריץ', של ביבי, של ממשלת ה7 באוקטובר, של החרדים בזה, הם לא ימין, אני איש ימין, אני ימין, הם לא מייצגים אותי כל הליכוד, השוחד, הגועל נפש הזה בליכוד, סמוטריץ' שהוא נותן סיוע הומניטרי, והוא היה סיוע הומניטרי לחמאס, אמר שהחמאס הוא נכס, ו7 באוקטובר פחות גרוע, וזה, סמוטריץ' לא ימין, ביבי לא ימין, להגיד שהחמאס זה נכס כמו סמוטריץ' זה לא ימין, ולא אמין. חרדים הם לא ימין, הם סוציאליסטים, קומוניסטים, שמאלנים שתמכו באוסלו. בן גביר לא ימין, להרוס את המשטרה ולעשות את הנגב פלסטין, זה לא ימין.
אנחנו צריכים ימין אמיתי, ערכי, אידיאולוגי, ימין אידיאולוגי, מאידיאולוגיית ימין, עם ערכי ימין. זה מה שאנחנו צריכים פה בישראל. ועכשיו אני דיברתי על עזה, עכשיו אני רוצה לדבר על כל הנושא עם איראן, על כל הנושא עם איראן. אני רוצה לדבר איתכם על כל הנושא של איראן, חייב לדבר איתכם על איראן. מה שקורה באיראן, טראמפ הוא נשיא שהוא רוצה ברית שבעלי הברית שלו יהיו איתו בשותפות. הוא לא רוצה שבעלי הברית שלו יהיו תלויים באמריקה. הוא רוצה שבעלי הברית שלו יהיו בשותפות עם אמריקה. זה מה שטראמפ רוצה ושואף. לדוגמה, תראו את יחסי ארצות הברית יפן. ביפן יש ראשת ממשלה בשם סאנה טקיצ'י. היא הכי ימנית אי פעם בהיסטוריה של יפן. היא ימין. למה היא ימין? כי היא בונה צבא חזק. היא רוצה להחזיר את יפן להיות אימפריאליסטית. שליפן יהיה נשק גרעיני, צבא חזק, טכנולוגיות אנרגיה גרעינית כמה שיותר גדולות ובשפע, ואנרגיה ירוקה כמה שיותר חזקה. והיא רוצה שיפן תהיה מעצמה. היא מכינה את יפן, בונה להם את הצי הכי גדול באסיה, בונה להם את הצבא הכי חזק באסיה, של חיות קרב, של war fighters. זה מה שהיא רוצה, חיילים שרוצים לנצח. ואפילו שאישה והיא הכי ימנית, הסאנה טקיצ'י הזאת של ראשת ממשלת יפן, היא באה לפתור בעיות, היא באה לפתור את העניין עם צפון קוריאה שמאיימת על יפן בטילים גרעיניים ובנשק גרעיני. יפן מאוימת מטילים מצפון קוריאה, היא רוצה להשמיד את צפון קוריאה, היא רוצה לפתור את העניין הזה של צפון קוריאה מפוטין ומרוסיה שיכול גם לאיים על יפן מצפון וכל זה. היא ביטלה את הסעיף התשיעי בחוקה של יפן שמונע מיפן להחזיק נשק גרעיני. כלומר היא רוצה שיפן תהיה מעצמת על גרעינית. לא הגיוני שצפון קוריאה יש נשק גרעיני ומאיימת על יפן בטילים וליפן אין נשק גרעיני. יפן חייבת נשק גרעיני והיא מדהימה, היא באה לפתור בעיות הסאנה טקיצ'י הזאת. אני תומך בה באופן מוחלט. היא ימין, כי בעל משטרה חזקה, צבא חזק, שוק חופשי, כלכלה חופשית. זה ימין. זה ימין כלכלי, ימין אידיאולוגי, ימין משטרתי, ימין צבאי, ימין מדיני. היא רוצה להחזיר את יפן להיות make Japan great again, אימפריה. ואצלנו אין את זה. אצלנו ביבי אומר, לא לכבוש את עזה. אנחנו המדינה המוסרית בעולם, הצבא המוסרי בעולם, כמה אנחנו מוסריים וזה. זה הטעות שלנו. זה הטעות שאנחנו מנסים להראות, לא אנחנו צודקים, שאנחנו נכונים, שאנחנו טובים. אבל אנחנו בעצם, זה הבעיה שלנו. זה הבעיה שאנחנו מנסים להראות כמה אנחנו אנשים טובים ולא כמוהם וזה. אבל בסוף מבחינת האויב, אתה עדיין כמה שניסית להראות לשווק כמוסרי, כצבא מוסרי בעולם, כמוסרי, כהומני, כטוב לפלסטינים וזה. במבחן התוצאה אתה נשפט בהאג, יש לך בידוד עולמי, אתה עושה ג'נוסייד בעולם וזה. מבחינת העולם אתה עושה ג'נוסייד, זה כבר עובדה. אז אם כבר עובדה, בוא נחסל אותם. בוא נעשה טיהור אתני לכל עזה. הם עשו לנו ג'נוסייד. הג'נוסייד האמיתי זה לא בעזה. הג'נוסייד האמיתי זה 7 באוקטובר. הג'נוסייד האמיתי הוא לא בעזה, הוא היה ב7 באוקטובר. זה עונה לכל הגדרה של ג'נוסייד. טבח, רצח עם, רצחו ביום אחד 2,200 ישראלים, רצחו כאילו מלא ישראלים מתו, מלא יהודים מתו ב7 באוקטובר. וזה סכסוך. הסכסוך של 7 באוקטובר הוא לא ישראלי פלסטיני, זה סכסוך דתי בין היהדות והמערב, בציוויליזציית המערב, לאסלאמיזם הרדיקלי הקיצוני המטורף. והאויב שלך הוא בהגדרה הוא האידיאולוגיה הפלסטינצית החמאסית, כאילו, וזה שהעם הפלסטיני שווה חמאס. זה מה שאנחנו צריכים להבין טוב טוב. וגם עוד משהו יש לי להגיד שהוא חשוב. קודם כל, בנושא לבנון, העם הלבנוני הוא איתך בניגוד לעזה. הוא שונא את חיזבאללה. הוא נגד חיזבאללה. הוא מת להעיף את חיזבאללה לקיבינימט. אבל האנשים בלבנון איתך. ממשלת לבנון הצביעה פה אחד לפרז את חיזבאללה מנשקו ולהעיף אותו מלבנון. אבל מה שקורה בזה, מה שקורה כאילו עם לבנון זה
שלבנון, בעצם העם הלבנוני הוא איתך לגמרי. האנשים בלבנון איתך לגמרי, אבל חיזבאללה הוא חזק כל כך בלבנון, הוא חזק. וממשלת ישראל לא פועלת באופן מדיני, רק באופן צבאי, וגם זה בקושי. אנחנו צריכים ממשלה שתגיד את הדבר הבא, הפתרון מול לבנון זה כזה דבר. לספח את דרום לבנון עד הליטני, לספח, לא לכבוש, לספח את דרום לבנון עד נהר הליטני שהוא יהיה גבולנו הצפוני, ויהיה בו התיישבות יהודית, סיפוח, טרנספר לכולם, וחוץ מנוצרים ודרוזים, כי הוא רק למוסלמים, מוסלמים כאילו בלבנון, בדרום לבנון, טרנספר לכל המוסלמים בלבנון, סיפוח, טרנספר לכל המוסלמים בלבנון, והתיישבות יהודית בדרום לבנון. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, וגם לעשות רצועת ביטחון עד נהר היואלי בדרום לבנון. כאילו בזה עד נהר היואלי, ואז כאילו אתה יכול כאילו זה, ולחזק במקביל את ממשלת לבנון עצמה. לתת לה כסף, לתת לה נשק, לתת לה כוח, כאילו בזה, אם היא תודיע שלבנון תפעל לפי ערכים נוצריים וקו נוצרי. מי שלא יודע, לבנון בכל מדינת ישראל הייתה מדינה ש75% מאוכלוסייתה היו נוצרים, נוצרים לגמרי, נוצרים מרונים. 75 מאוכלוסיית לבנון היו נוצרים. לבנון היא אומה נוצרית, היא צריכה להיות אומה נוצרית. זה הפתרון בלבנון, וביבי לא יכול לעשות את זה כרגע. בנוסף, בכל הקטע שכאילו איראן, אנחנו צריכים לעשות את הדבר הבא עם איראן. קודם כל, בנושא איראן, טראמפ הסיבה שהוא נכנס למלחמה עם איראן זה כדי לשלוט בנפט של איראן. זה כדי לשלוט באספקת הנפט של איראן, או לשלוט בעתודות הנפט של איראן, ולמנוע מהנפט הזה להגיע לסין, ושסין תשלוט, כאילו כדי להחליש את סין. הוא חשב שמה שקורה בוונצואלה, הוא יעשה באיראן. ומה שקורה, איראן, כרגע המשטר שם, זאת עמדתי האישית לפי איך שאני רואה את זה, לצערי הרב מדינת ישראל נהייתה מדינת חסות של האמריקאים, נהיינו מדינת חסות לגמרי של האמריקאים, אנחנו לא יכולים לקבל החלטות באופן עצמאי, לא יכולים לנהל את החיים שלנו באופן עצמאי, לא יכולים כרגע בישראל לעשות כלום ולפעול אקטיבית לבד. אנחנו מחכים שהאמריקאים, שטראמפ יגן עלינו, יציל אותנו וזה, ביבי נתניהו, בנימין נתניהו, הוא בעצם מיישם את חזון השמאל של אוסלו, של החזון האירופאי של אוסלו, של מדינה פלסטינית ביהודה ושומרון ובעזה. זה מה שביבי עושה, הוא מקים מדינה פלסטינית ביהודה ושומרון וברצועת עזה. וזה נוראי, זה פשוט פאקינג נוראי. וביבי נתניהו הוא מסוכן למדינה, סכנה קיומית. הוא הורס את ישראל, הוא מפלג בינינו, מסכסך בינינו, הוא איבדנו משילות על הנגב לגמרי, וזה נוראי, זה פשוט נוראי. וגם אני רוצה לדבר איתכם על הקטע שכרגע העסק שנקרא מדינת ישראל הוא לא מנוהל. העסק שנקרא מדינת ישראל הוא לא מנוהל. כי מה שקורה, טראמפ הוא רוצה שותפות. הוא רוצה שותפות. הוא לא רוצה שישראל תהיה תלויה לחלוטין באמריקה. הוא רוצה שותפות עם ישראל. זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה שאמריקה first, תדאג לאזרחיה first. ואני מבין אותו לגמרי. לגמרי. ומה שקורה ביבי, הוא אידיאולוגית יותר קרוב למנהיגים באיחוד האירופי, כמו מרקל, כמו קיר סטארמר, כמו מקרון וכל אלה, מאשר לטראמפ. כי ביבי, הוא מאמין בגישה כזאת, שאמריקה תגן עלינו,
שארצות הברית תגן עלינו, שנהיה מדינה 51 של ארצות הברית, שנהיה תלויים באמריקה, שנהפוך את ישראל לאמריקה, שהוא מאמין בגישה כזאת. אנחנו צריכים לוותר על הריבונות שלנו, למכור אותה לאמריקאים, לטראמפ. וטראמפ לא הכי אוהב את זה. הוא עושה את זה בכל כי הוא אוהב את ישראל, כי הוא מאמין בישראל בכל נשמתו. ומה שקורה, זאת פרשנות אישית שלי, מה שקורה במזרח התיכון, זה של ביבי נתניהו הוא מנהיג בן 80, הוא בן 80 עוד מעט, שיפרוש כבר, הוא עם קוצב לב, הוא היה עם 2 גידולים סרטניים, שיפרוש, אני לא רוצה לראות אותו בכלא. טובתו האישית של ביבי, הוא צריך וחייב לפרוש, לצאת מן החיים הפוליטיים, זה חובה. וגם, הוא לא ימין כבר, הוא הורס את המדינה, הוא מאבד את זה. וטראמפ, לעומת ביבי, הוא רוצה לפתור בעיות מהר, וביבי הוא דחיין, הוא דוחה את הבעיות עד שהן מתפוצצות בפנים. הוא כאילו, ביבי, נתניהו הוא בגישה שהוא לא רוצה לפתור את הבעיות מן השורש. הוא רוצה לקבע אותם, הוא רוצה להשאיר אותם. הוא לא רוצה לנצח את חמאס, הוא לא רוצה לנצח את... כרגע בנגב, מי שלא יודע, נהיה סוג של חמאסטן, כאילו פתחסטן במדינה פלסטינית בנגב. כיום יש תחזיות שב-2048 באזור באר שבע, באזור הנגב, יהיה רוב מוסלמי בדואי. אנחנו מאבדים את הנגב. בשנת המאה, שנת ישראל, יהיה רוב מוסלמי בדואי בנגב. ומדינת ישראל מסבסדת פוליגמיה, נותנת קצבאות עתק לפוליגמיה של הבדואים, שמתחנכים לשנאה לישראל, מתחנכים לערכים אנטי-ציונים, מתחנכים לאסלאמיזם, לג'יהאדיזם, לפנאטיות אסלאמיסטית, לחמאסית, לאידיאולוגיה חמאסית, הבדואים בנגב. והם התאסלמו, הם לא היו מוסלמים, אבל תחת הליכוד שהעביר אותם להרים את הבדואים וזה, והליכוד שלא פתר את הבעיות של הבדואים, הליכוד גרם לבדואים לקרוס כלכלית ולהתאסלם. הם לא היו מוסלמים בהתחלה, עד שבא ביבי והליכוד ואריאל שרון הרסו את הנגב וגרמו לו להיות אזור מוסלמי. גם אנחנו מאבדים את הנגב, מאבדים את הגליל, מאבדים את הצפון, מאבדים את הדרום, מאבדים את הכל. ומה כבר יישאר עם מדינת ישראל? ביהודה ושומרון הממשלה הזאת נמנעה מלהעביר חוק והצביעה נגד חוק סיפוח מחלת ריבונות ביהודה ושומרון. עזה נהיה מדינה פלסטינית. הממשלה הזאת מקימה מדינה פלסטינית. ביבי ייזכר בהיסטוריה כראש ממשלה שבגללו הוקם מדינה פלסטינית. וכל הגליל מלא פשיעה של מוסלמים. הגליל יהיה עם רוב מוסלמי, הוא מתאסלם מאוד מהר. גם הנגב יהיה עם רוב מוסלמי, הוא מתאסלם מאוד מהר. והאסלאם פשוט כובש את הנגב, את הגליל ואת יהודה ושומרון ואת רצועת עזה. אנחנו מאבדים ריבונות על המדינה שלנו, מאבדים ריבונות במסווה של הפייק ימין הזה. וכל מה שנשאר במדינת ישראל זה מדינת חסות של ארצות הברית, כאילו וזה של טראמפ וזה. טראמפ הוא רואה שביבי חלש. טראמפ אוהב מנהיגים חזקים ומנהיגים קשוחים. טראמפ אוהב מנהיגים חזקים שאוהבים תאבי כוח ומנהיגים קשוחים. זה מה שטראמפ אוהב, כמו סנאט הקיצ'י, כמו ארדואן, כמו מודי, נרדרה מודי בהודו, כמו אורבן, כאילו, וכל אלה מנהיגים שאוהבי כוח, שכאילו רוצים איתו שותפות. כאילו, זה כמו נשיא פולין קרול נבורצקי וזה, כמו שי ג'ינפינג, כמו פוטין וכל אלה, אלה הסוג מנהיגים שטראמפ אוהב. וטראמפ, למה הוא כל כך אוהב את ארדואן בקדנציה הנוכחית? טראמפ הכל הזה זה תן וכך, הוא רוצה תן וכך, הוא ביזנסמן בסופו של דבר, הוא רוצה, אני נותן לך סיוע, אתה תיתן לי הלוואה, אתה תחזיר לי במשהו. נלך לזלנסקי, הוא אומר, אני אתן לך סיוע, אין לי בעיה, רק תיתן לי גישה למשאבים ולמכרות שלך, ששווים 12.5 טריליון דולר, לפיתוח תעשיית רכבים חשמליים ומתכות לזה רכבים חשמליים. כי זה טראמפ הוא מנהיג שרואה הכל בפוזיציה של כוח. ויש איזה, יש איזה חסרונות, אני חושב שיש איזה יתרונות וכל זה,
וקודם כל, לפי דעתי, מה שאנחנו צריכים בישראל זה נפתלי בנט כראש ממשלה. אני תומך בנפתלי בנט כראש ממשלה. אני אצביע לנפתלי בנט לראשות הממשלה, אבל בישראל מי שמנצח זה לא המפלגה הגדולה ביותר, אלא זה הגוש הגדול ביותר שמצליח להרכיב קואליציה. הגוש הגדול ביותר שמצליח להרכיב קואליציה הוא מנצח. לא המפלגה הגדולה ביותר. ואנחנו צריכים שהממשלה הבאה תהיה ללא יאיר גולן, ללא הדמוקרטים, ללא ביבי, ללא חרדים, ללא אנטי ציונים, ללא ערבים, ללא מוסלמים, ללא סמוטריץ' או בן גביר. 100% אנשים טובים, ראויים, ציונים, אנשים כאילו נהדרים וכל זה. זה מה שאנחנו צריכים, זה מה שאנחנו חייבים וצריכים, וזה בפוליטיקה. ולפי דעתי היא כזאת. קודם כל מול איראן, הדרך הכי טובה לנצח, קודם כל טראמפ בניגוד לביבי הוא מדשדש במלחמה, הוא לא רוצה כרגע להכריע ולהפיל את המשטר באיראן, הוא לא רוצה לעשות את זה כרגע, כי טראמפ בביג ויז'ן שלו הוא צריך במידה מסוימת את משטר האייתולות. למה? למה טראמפ צריך את משטר האייתולות בביג ויז'ן שלו לפחות לזמן קצר ואז להפיל אותו? כי טראמפ הוא בעצם הוא צריך שהמשטר על איראן יעמוד על כאילו זה כרגע ולא להפיל אותו לגמרי, כי מה שקורה טראמפ הוא רוצה נורמליזציה עם סעודיה. הוא רוצה שישראל וסעודיה וערב הסעודית יהיו בבית הלבן וביבי ובן סלמן ילחצו ידיים ויהיה הסכם שלום ונורמליזציה בין ישראל לערב הסעודית. זה מה שטראמפ רוצה. זה מה שטראמפ פאקינג רוצה. שיהיה ברית ישראלית ערבית, כאילו יהודית, מוסלמית סונית, ישראלית ערבית סונית מתונה, שהיא תהיה ברית של מצרים, ישראל, ירדן, סוריה, לבנון, ערב הסעודית, האמירויות, בחריין, כווית ואומן והודו, ברית כאילו ישראלית ערבית הודית נגד משטר האייתולות באיראן. כאילו להקיף את משטר האייתולות ב-360 מעלות בכוחות שהם כאילו נגדו ואז להפיל את המשטר הזה. זה מה שטראמפ רוצה בביג ויז'ן שלו. כרגע משטר האייתולות באיראן, נכון להרגע, לפי האסטרטגיה של טראמפ, משטר האייתולות באיראן הוא מניע נורמליזציה בין סעודיה, בין ערב הסעודית לישראל. למה הוא מניע נורמליזציה בין ערב הסעודית לישראל? כי המשטר באיראן הוא מאיים גם עליהם. ואם האיום באיראן ייפול, ישראל אומנם תשגשג בטירוף, אבל לא יהיה נורמליזציה בין ישראל לערב הסעודית, לא יהיה את השלום הגדול הזה בין ישראל לערב הסעודית. וטראמפ הוא דוחף לזה בכל הכוח, הוא דוחף את בן סלמן ואת נתניהו להגיע למשא ומתן. הבעיה שיש רק בעיה אחת, לא הסעודים, לא הסעודים, הפוליטיקאים כאן בישראל. מדינת ישראל יש לה, אני רוצה להגיד לכם טוב טוב את המשפט הבא, תצטטו אותי, ציטוט מנצח, תקשיבו לי טוב טוב מצידי, תקליטו אותי את המשפט הבא. במדינת ישראל יש את האנשים הכי טובים בעולם ואת הפוליטיקאים הכי גרועים בעולם. כן, כן. ומה שאני רוצה להגיד לכם הוא שמדינת ישראל חייבת את הדברים הבאים. אם אנחנו באמת רוצים לנצח את איראן, אנחנו חייבים פוליטיקאים אחרים להחליף את כולם, כל ההנהגה הזאת בממשלה בראשות נפתלי בנט, להקים מפלגה. אני קורא לאייזנקוט ולליברמן להתאחד תחת נפתלי בנט, לאייזנקוט, לליברמן ולגנץ ולזליחה ולכל זה להתאחד תחת נפתלי בנט, ושתקום מפלגה מהמרכז ועד הימין הקיצוני, אנשים עם דעות מהמרכז ועד הימין הקיצוני, שכל מטרתה יתאחדו למפלגת מרכז ימין שתהיה אלטרנטיבה לליכוד הכושל.
תהיה אלטרנטיבה ימנית, שתאתגר את נתניהו מימין לליכוד, ותתקן את המדינה מן השורש. זה מה שאנחנו צריכים כרגע. בנוסף, מה שאנחנו צריכים בישראל, זה ממשלה שכאילו תפתור בעיות, תעשה נורמליזציה עם סעודיה ללא מדינה פלסטינית. מה שקורה, אני רוצה לדבר לכם משהו על הסעודים. הם רצו לעשות נורמליזציה עם ישראל, הם דחפו לזה עד 7 באוקטובר, הם דחפו ורצו והתאמצו לעשות נורמליזציה עם ישראל. ואז בא סמוטריץ' ובן גביר בא עם כל האמירות ההזויות שלהם על נורמליזציה עם סעודיה ועל הסעודים, כמו סמוטריץ' אמר, לא תודה, תפסיקו לרכב על גמלים. וזה הרס שנים של מגעים, שנים של התקדמות, של פריצות דרך, וזה הרס, פשוט הרס סמוטריץ' הזה. שאומר על הסעודים שהם ימשיכו לרכב על גמלים, שזה קודם כל זה גזעני, זה לא יפה, זה לא מכבד וזה לא טוב. ולצד כל מיני אמירות והצהרות מפגרות שעמיחי אליהו, אטום על עזה, אני בעד אטום על עזה, אבל אתה שר בממשלה, אתה לא אמור להגיד את זה, אתה אמור לעשות את זה. לא אטום על עזה, כי אז זה גם מסכן את ישראל, עשיתי את כל עזה לתצות מצרר, לא אטום. כאילו להגיד אטום על עזה, זה הורס כאילו כל להציר ולא לדבר ולא לעשות כלום, זה שמאל לדבר ולא לעשות, זה פופוליזם. וכל הזה שכאילו הם ירדו על ערב הסעודית, תקפו את ערב הסעודית, כל אלה מהציונות הדתית ומעוצמה יהודית וכל אלה, וגם כאלה בליכוד וזה שהתנגדו לזה, הממשלה המטורללת הזאת פשוט הביאה למצב, גם הסעודים, מה הם אומרים? הם אומרים דבר כזה פשוט, יהיה נורמליזציה עם ישראל, אנחנו רוצים נורמליזציה עם ישראל, אבל רק דבר אחד צריך לקרוא בשביל נורמליזציה עם ישראל, להשמיד את עזה בכל הכוח. להשמיד את עזה בכל הכוח, לא בדיבורים אלא במעשים. פשוט להפגיז את עזה בכל הכוח ולפנות את עזה מהאסלאם וזה, ולנקות את עזה מחמאס. זה מה שהסעודים אומרים. זה מה שהסעודים דורשים מאיתנו. אומרים תנאי נורמליזציה, שלא יהיה חמאס בעזה ושלא יהיה חמאס לא ביהודה ושומרון, לא ברצועת עזה, ולא יהיה חיזבאללה בדרום לבנון, ולא יהיה בלבנון וכל זה, וכל הם רוצים מאיתנו הסעודים שנמחק את הטרור בארץ שלנו, נמחק את הטרור האסלאמיסטי בארץ ישראל, זה מה שהם רוצים, זה התנאי ניסה שלנו בנורמליזציה, שלא יהיה חמאס ברצועת עזה. וביבי הוא לא יכול שלא יהיה חמאס בעזה. ביבי וחמאס הם ככה קרובים, הוא כאילו, ביבי וחמאס יש להם אותו אינטרס, כאוס והישרדות ושליטה בשלטון, זה מה שהם רוצים. נתניהו וחמאס, לכן נתניהו בנה את חמאס, נתניהו הפך את חמאס מארגון טרור כזה קטן למפלצת שיש לו מדינה, שולט במדינה. זה מה שנורא בזה, שהוא לא רוצה לנצח את חמאס. בוא נגיד את האמת בפנים, נתניהו לא רוצה לנצח את חמאס, נקודה. וגם עוד משהו שרציתי להגיד לכם, הוא כל הקטע שאני מאמין שבאיראן, אני באמת מאמין שבאיראן, הדרך הכי טובה, תאמינו לי או לא, הדרך הכי טובה באיראן מול המשטר באיראן, הדרך הכי טובה מול המשטר באיראן, על אמת. הדרך הכי טובה מול המשטר באיראן, אני בודק את זה משהו, זה פשוט להשוק אותו דרך כסף שלו. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. להשוק את משטר האייתולות דרך הכסף שלהם. כאילו אנחנו צריכים לעצור להם את מקורות ההכנסה. מה שהמערב צריך לעשות, חייב לעשות כדי לעצור את איראן, זה להיגמל מהנפט, להיגמל מהגז, להיגמל מהפחם ומהדלקים ומבנים, ולעבור ל100% אנרגיה ירוקה בת קיימא, ול100% תחבורה חשמלית בת קיימא, ו100% מחזור של כל הפסולת, ולעבור לכלכלה ירוקה, כלכלה קפיטליזם ירוק של המאה ה-21. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, כי זה הכי יחליש את איראן, זה יהרוג את איראן, זה ישמיד את איראן, זה יהיה game changer.
מה שאנחנו צריכים לעשות, איראן מאיימת על ערב הסעודית לא פחות מאשר על ישראל. החות'ים זרקו עליהם טילים, האיראנים זרקו עליהם טילים, השמידו להם את כל מאגרי הנפט כמעט, וזה חצי מכל עתודות הנפט של סעודיה הושמד בגלל האיראנים, וזה, והאיראנים מונעים מהסעודים לשנע נפט וכאילו לייצא נפט וזה. ומה שקורה בעצם שאיראן מאיימת לא רק על ישראל, זה חשוב שנבין, זה גם על האמירויות, גם על סעודיה, גם על ירדן, גם על בחריין ועל כווית. איראן מאיימת על כל האזור החופשי, כל המדינות שמאמינות בחירות מעל הכל, בשוויון מעל הכל, בערכים מערביים, בחופש, בחירות, בזכות לחיים, בקדושת החיים. איראן מאיימת עליהם, כי המשטר הזה הוא צמא דם, משטר באיראן. ואנחנו צריכים להפיל אותו ומהר. וגם הדרך הכי טובה לעשות את זה, זה שארצות הברית צריכה להודיע החלטה חשובה. אני חושב שהדרך הכי טובה להחליש את איראן, זה קודם כל שאנחנו נשמש דוגמה אישית לעולם, שישראל תהיה אור לגויים ונשמש דוגמה אישית. ממשלת ישראל הבאה, כי הממשלה הזאת יש לי אפס אמון יש לי לממשלה הכושלת הזאת ששולטת בישראל. אפס אמון יש לי לממשלה הגרועה והכושלת בתולדות ישראל. אני לא סומך עליהם. אני פשוט לא סומך על הממשלה הכושלת הזאת. לא סומך עליהם. אפס. זה הרמה שלהם. אפס. ואני חושב, דווקא כישראלי וכיהודי גאה וכיהודי מאמין וכישראלי מאמין וכיהודי מאמין וכציוני גאה וכזה, אני חושב דבר כזה, שאנחנו צריכים לעשות נורמליזציה עם ערב הסעודית, זה חובה, ללא מדינה פלסטינית. זה מה שאנחנו חייבים לעשות כאן בישראל. לנרמל את הקטע הזה של נורמליזציה עם ערב הסעודית ללא מדינה פלסטינית. אחרי שהכל אפשרי, ואני מאמין שאם תהיה לנו ממשלה אמיצה בראשות נפתלי בנט, לא תהיה מדינה פלסטינית, פשוט לא תהיה. וגם יהיה נורמליזציה עם סעודיה בברית ישראלית ערבית נגד איראן. אנחנו צריכים ממשלה שתגיד שאפשר גם לספח את כל יהודה ושומרון ובקעת הירדן, וכל דרום לבנון וכל רצועת עזה וזה, על פי החוק, וגם אפשר יהיה לעשות נורמליזציה והסכם שלום עם ערב הסעודית, שהכל אפשרי. ואז מה שיקרה יהיה ברית ישראלית ערבית כנגד איראן. מה שקורה בעצם, זה יהיה ההזדמנות הכי גדולה של ישראל, להגשים את חזון ארץ ישראל השלמה, לצד נורמליזציה עם ערב הסעודית. זה מה שאני מאמין. שפרום דרים יתו לסי, מהים ועד הנהר, ארץ ישראל תהיה חופשית לכל מי שלא מוסלמי, ליהודים, לנוצרים, לדרוזים, כל שמאמין בערכי המערב, ארץ ישראל תהיה שלו. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. זה ברית, כמו שיש את כוח נאטו, הברית האמריקאית הצפון אטלנטית, האמריקאית אירופאית כנגד רוסיה של פוטין, שארצות הברית עם הבעלות ברית שהיה באירופה, ככה ישראל צריכה לעשות ברית ישראלית ערבית כנגד איראן, כדי להפיל את המשטר באיראן אחת ולתמיד ולאחד את כל האינטרסים שלנו, רק אינטרסים וערכים משותפים ואינטרסים משותפים כנגד המשטר באיראן. ואנחנו צריכים שהשלום יבוא לא מתוך חולשה, אלא מתוך עוצמה של ישראל, מתוך חוזקה של ישראל, מתוך עוצמתה של ישראל. ככה יבוא שלום אמת, מתוך עוצמתה של ישראל, שלום מתוך עוצמה. Peace through strength. זה מה שאנחנו צריכים, שלום מתוך עוצמה של ישראל. שכאילו ככה, כאילו שיהיה מדינה מהנהר ועד הים, כאילו וזה, ארץ ישראל השלמה, וזה חזון ארץ ישראל השלמה,
כל מי שכאילו, וכאילו נהיה מדינה עם כוח חזקה מעצמת על וזה, והסעודים וזה יכירו בישראל השלמה, ויהיה להם שגרירות בירושלים בלי כל השיט הזה של מדינה פלסטינית. כאילו, אם האמירויות רוכשים יין מההתנחלויות ואירופה מחרימה את ההתנחלויות, אז גם ישראל, גם סעודיה יכולה כאילו לרכוש יין מעולה מהשומרון ומיהודה, ולהכיר ביהודה ושומרון כאילו איזה. זה מה שאנחנו צריכים, כאלה דברים אנחנו צריכים, כאילו להיות אקטיביים, לא להיות פסיביים, להיות אקטיביים, ליזום, ליצור, לעשות, לשנות, לבנות, להקים, זה מה שאנחנו צריכים לעשות בישראל. ודבר נוסף שאני רוצה להגיד, הוא שמדינת ישראל, קודם כל לפני שאנחנו רוצים לנצח באיראן, ולגמיל את העולם מנפט וגז ופחם וכל זה, אנחנו צריכים לשמש קודם כל דוגמה אישית. קודם כל נשמש דוגמה אישית כאן בישראל, אנחנו צריכים לעבור ל-100% אנרגיה ירוקה, שזה שלב ראשוני, 100% אנרגיה ירוקה, זה הבסיס של הכל אנרגיה. אם אנחנו בישראל רוצים לנצח את הכל, ולהיות מעצמת AI, ולהיות מעצמת הכל, אנחנו צריכים להיות מעצמת אנרגיה תחילה, ולעבור לא בגז או נפט, אלא באנרגיה סולארית, באנרגיה מהשמש. באנרגיה מהשמש, יש פה 300, כאן בישראל, 325 ימי שמש בשנה, מתוך 365 ימי שמש בשנה. כמעט כל השנה כאן בישראל יש שמש, אנחנו צריכים לנצל את המשאב הזה שנקרא השמש להפקת אנרגיה. לפי דעתי מדינת ישראל צריכה לשנות את מאזן המסחר שלה, חייבת, ואנחנו חייבים לעשות את הדבר הבא. מדינת ישראל חייבת לעשות את הדבר הבא, אנחנו חייבים לשנות את כל יחסי המסחר שלנו, לבטל את הסכם הסחר עם האיחוד האירופי, ולהגיד שהאיחוד האירופי הוא אויב שלנו, להצהיר שארגון האיחוד האירופי הוא ארגון טרור כמו האו"ם וכל זה, הוא ארגון טרור האיחוד האירופי, ולנתק איתו כל קשר עם האיחוד האירופי, ובמקביל גוף מושחת חסר זהות מגעיל הרסני דוחם מסוכן לאנושות. האיחוד האירופי היא ישות שמסכנת את קיומה של האנושות, שפשוט הורגת את האנושות. זה מה שאנחנו צריכים להכיר בזה, וישראל תכיר בזה. דבר שני שאנחנו צריכים לעשות זה לחזק את הקשר עם סין של שי ג'ינפינג, עם סין. חובה לעשות הסכם סחר חופשי מוחלט עם סין, ולעשות הסכם מסחר חופשי עם סין של שי ג'ינפינג. אפס מכס על כל סחורה סינית, אפס מס קנייה על כל סחורה סינית, אפס רגולציה ואפס בירוקרטיה על כל מה שמסין. ואנחנו צריכים, הסינים הם נלחמים באסלאמיזם הרדיקלי יותר טוב מכולם. הם השמידו את כל המסגדים בשינג'יאנג, שמו את כל המוסלמים הסינים הג'יהאדיסטים, כל המוסלמים האיווגורים הג'יהאדיסטים במחנות לחינוך מחדש, ומוחקים להם את הזהות המוסלמית הג'יהאדיסטית האיווגורית, כאילו בזה שהם רצו להקים מדינת ג'יהאדיסטית דאעש של סין וזה, והסינים השמידו אותם, איך שהם עשו פיגוע ראשון שקצת מתו בו וזה, הם השמידו את כולם וזה, הם לא השמידו את כולם וזה טוב. הסין היא מדינת המודל שלי. סין היא מדינת המודל שלי, היא המודל שלי. סין היא המודל הכי טוב. ואנחנו צריכים לעשות הסכם סחר חופשי עם סין, חייבים לאחד כוחות עם הסינים, ולאפשר מה שנקרא יבוא מטורף של אוטובוסים חשמליים, כלי רכב חשמליים, אופניים חשמליים, קורקינטים חשמליים, אופניים בכללי, קורקינטים, סקייטבורדים, סגווי, סגווי, אוברבורד, כל מיני כלי רכב, כלי תחבורה חשמליים. ואנחנו צריכים לעשות פה בישראל דברים כאילו מטורפים. אנחנו צריכים קודם כל לעבור ל-100% אנרגיה סולארית מן השמש, פלוס אנרגיה גרעינית, להביא חברות אמריקאיות, חברות רוסיות, רוסאטום וכאלה, אבל בעיקר חברות אמריקאיות, לבנות מלא תחנות כוח גרעיניות, מלא כורים גרעיניים, מלא כוח גרעיני עבור ה-AI, להפוך את כל התחנות כוח מדקים ובנים לתחנות כוח גרעיניות לחלוטין, ולהקים מכרה אורניום בערד, כאילו לכרות אורניום בערד, כאילו יש הרבה אורניום בערד שמתלות את כל ישראל, פלוס אנחנו יכולים לייבא אורניום מקזחסטן, שיש לנו איתם יחסים טובים, לייבא אורניום מקזחסטן.
וגם אנחנו יכולים כאילו לעשות הרבה דברים. אנחנו צריכים כאילו להיות עצמאיים אנרגטית, כאילו בכל זה, לחלוטין או לייבא אורניום מארצות הברית או מקנדה או מזה, ולעבור לאנרגיה גרעינית בלבד, ולאנרגיה סולארית. אנחנו צריכים לעשות את הדבר הבא, ש85% מהאנרגיה שלנו תבוא מאנרגיה סולארית מן השמש, ו15% מהאנרגיה שלנו תבוא מאנרגיה גרעינית. זה מה שאנחנו צריכים. לעשות כוח גרעיני אדיר, וברמה שנוכל לייצא אנרגיה לשכנות שלנו. אנחנו צריכים לייצא אנרגיה לירדן, למצרים, ולייצא להם אנרגיה גרעינית ואנרגיה סולארית. אני בעד פרויקט שאני מציע. תקלו שנייה משהו. אז כולם, זו מפה של ארץ ישראל. ורואים, זו מפה של ארץ ישראל. שנייה, אני אעמוד אולי פה. לא. רגע. כולם, זאת מפה של ארץ ישראל. ואתם רואים את כל השטח הזה. כל השטח האדיר הזה. כי מדבר יהודה, בקעת הירדן, כל זה. רגע. פאק. אז זאת מפה של ארץ ישראל. אתם רואים את כל השטח האדיר הזה, כל השטח העצום הזה, כל זה ממדבר יהודה ועד בקעת הירדן. אני מציע דבר כזה, שלפי החוק במדינת ישראל, שאני מציע בזה, אחרי הסיפוח, כיבוש, גירוש, התיישבות, סיפוח, טרנספר והתיישבות, כל מדבר יהודה פלוס כל בקעת הירדן וכל מדבר השומרון, כל האזור הזה יהיה כאילו, שהיד שלי מסתירה כרגע, כל זה יהיה חווה סולארית ענקית. כל מדבר יהודה, כל בקעת הירדן וכל מדבר השומרון, מזרח השומרון, יהיה חווה סולארית ענקית, שתייצר אנרגיה לפי מה שהבנתי עם ג'מיני שדיברתי איתו, פי 3 מכל מדינת ישראל. תוסיפו לזה שכל הנגב כאקט משילות, כל מדבר פרן פה, כל חולות חלוצה ומדברות חליצה, הר הנגב, הערבה, כל זה, כל הנגב כמעט בזה, יהיה חווה סולארית ענקית, פלוס מדבר יהודה, פלוס מדבר שומרון בקעת הירדן, פלוס חוות סולאריות ענקיות בגולן, ושיהיה אזורי אנרגיה מתחדשת ואנרגיה ירוקה, רוח שמש, כאילו סולארי מרוח, לא משנה, כאילו בזה בעיקר סולארי וגם קצת רוח. ובגליל יהיה כאילו גגות וכבישים סולאריים, כאילו בזה, ובכנרת יהיה חווה סולארית צפה על המים וכאילו כל זה. ומה שיקרה בוויז'ן שאני מציע למדינת ישראל הוא כזה. קודם כל, תחילה, אנחנו גם חייבים לעשות בדרום רצועת עזה, שנספח את עזה, חווה סולארית ענקית באזור הזה. חווה סולארית ענקית, שתספק אנרגיה בטירוף, שהיא תהפוך את ישראל לצוענית אנרגיה, לצד פרויקטים אדירים של אנרגיה סולארית. בזה אנחנו צריכים לעבור 100% אנרגיה סולארית. לצד זה, שאנחנו צריכים לחשוב ביזנס. זה סוד ההצלחה במאה ה-21, לחשוב ביזנס. כל מדינה צריכה לחשוב איך היא מתנהלת כמו עסק. וישראל צריכה להיות כמו האמירויות, להתנהל כמו עסק, כמו חברה ציבורית. זה מה שאנחנו צריכים לחשוב. ואנחנו צריכים כאן בישראל לעשות כאילו פרויקט של תעלה מאילת, תעלת ישראל, מאילת בערבה, חותך את מדבר צין, נחל צין, בקעת צין, שדה בוקר, משם מתחבר נחל הבשור, משם עד עזה. תעלת בן גוריון, תעלה שהיא חוצה את הנגב, תעלה כזאת,
שחוצה את הערבה ואת הנגב והערבה, שתהיה נתיב סחר לספינות מים סוף, ים האדום, ים סוף, מפרץ אילת, עד הים התיכון. זה תהיה תעלה שמתחרה למעבר סואץ, וישראל תגבה מכס על כל ספינה שעובדת שם, ואז לישראל תרוויח מזה כסף, שיהיה קרן עושר ממנה, ואז נשקיע אותה בעם, בציבור, באנשים, בכולם. וזה הוויז'ן הגדול. בנוסף, הוויז'ן שלי על ישראל, הוא שנספח את החלק הזה של סוריה, כאילו זה ארץ ישראל שלמה, כל דרום לבנון, סוריה, כאילו זה עזה, יהודה שומרון, בקעת הירדן, כל זה, עד כאילו משהו גדול, כולל גם סיני וזה משהו אני חושב גדול. ומה שקורה, נעשה קולוניאליזם ירוק, כאילו, וזה לא קולוניאליזם, אבל כאילו נחזיר את אדמותינו, נחזיר את שטחנו, נחזיר כאילו את ארצנו, ונעשה בה טוב. ואני רוצה שישראל תעבור. אז בקיצור, אם אנחנו רוצים לנצח את איראן, באמת, על אמת, אם אנחנו באמת רוצים לנצח את איראן, אנחנו צריכים לעשוק אותם ולהפיל אותם דרך הכלכלה, דרך הכסף. כי מה הסוד של מדינה חזקה? מה הסוד של מעצמה? מה הופך מדינה למעצמה? 3 דברים: עוצמה כלכלית, עוצמה צבאית ועוצמה מדינית, כאילו במעמדה הבינלאומי. זה מה שהופך מדינה למעצמה. ואנחנו צריכים עוצמה צבאית לישראל, עוצמה כלכלית לישראל ועוצמה מדינית לישראל. איראן, אנחנו צריכים לבטל את העוצמה הכלכלית, כי העוצמה המדינית שלה, כאילו גם את העוצמה המדינית וגם את העוצמה הצבאית. ואני מאמין שדרך הכלכלה זה יהיה קל יותר, כי הכלכלה זה הבסיס של הכל, העוצמה הכלכלית. כדי שיהיה צבא צריך לממן נשק, לממן כסף, לממן תחמושת, לממן זה, הכל בסוף קשור לכלכלה. ומה שקורה, אם אנחנו רוצים להפיל את המשטר באיראן, אנחנו בישראל חייבים, אבל חייבים להשתמש באמריקאים ובממשל טראמפ. מה שקורה, טראמפ צריך לעשות את הדבר הבא, וישראל צריכה ללחוץ עליו לשיתוף פעולה בתחום האיפוס פליטות גזי חממה ואיפוס תלות בדלקים מאובנים, ולעבור ל-100% אנרגיה ירוקה. בעיה שטראמפ לא נראה לי יעשה את זה בקטע הזה. טראמפ תלוי בדלקים מאובנים. הסיבה שגורמת לטראמפ לדשדש מול איראן, זה שהוא לא רוצה מלחמה, זה תלות בדלקים מאובנים, התלות בנפט, זה תלות בפחם, התלות בגז, התלות בחרא הזה וזה. ואנחנו צריכים שכאילו מה שיקרה זה כזה דבר. קודם כל תחילה אנחנו צריכים כדי לנצח את איראן, אנחנו צריכים לנצח אותה מבחינה כלכלית. אנחנו חייבים לנצח את איראן דרך הכלכלה. אם אנחנו באמת רוצים לנצח את איראן, אנחנו חייבים לנצח אותם דרך הכלכלה, ומבחינה כלכלית לנצח ולהפיל את המשטר הזה דרך הכלכלה, שלא יהיה לו כסף יותר. ואיך נעשה את זה? אנחנו קודם כל תחילה צריכים פשוט להרוס ולהשמיד את התלות בדלקים המאובנים. להפסיק להיות תלויים בדלקים המאובנים. קודם כל ישראל תעבור ל-100% אנרגיה ירוקה, סולארית ואנרגיה גרעינית מביקוע. קצת אנרגיית רוח וזה. וגם אנחנו צריכים לעבור לתחבורה חשמלית. לבנות תחבורה חשמלית שלא תלויה בנפט, לא תלויה בדלקים מאובנים, לא תלויה בזה. תחבורה ציבורית, חשמלית, אוטונומית, כמו בשנזן בסין. אנחנו צריכים לעשות פרויקט תחבורתי שיפתור את בעיית הפקקים. דרך זה של 4 סוגי מטרו. בכל מטרופולין, נניח בגוש דן, יהיה 4 סוגי מטרו. מטרו רכבת תחתית סאבווי, מטרו רכבת חצי תחתית חצי קלה, מטרו רילווי רכבת קלה, ומטרו של רכבת עילית שמעל העיר. ככה תעשה לא רק בגוש דן, ככה תעשה גם
ירושלים, מטרופולין חיפה, מטרופולין ירושלים, מטרופולין באר שבע ומטרופולין נצרת. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, פלוס גם מטרו של ישראל. אנחנו צריכים לעשות כאילו שכל עיר יהיה 4 סוגי מטרו, שכל שכונה תהיה מחוברת אליו, פלוס גם אנחנו צריכים לעשות עם מלא קווים ומלא, כל שכונה בגוש דן תהיה מחוברת למטרו הזה, יהיה לה תחנה, כמה תחנות וזה, והוא יחבר את כל המטרופולין, והוא יפחית את התלות לגמרי בדלקים המאובנים, שהוא יהיה נניח גוש דן יהיה כזה מקיסריה, חדרה עד גדרה, אשדוד כזה, לפי מה שאני צופה, כי הוא יהיה ענק, יהיה כמו מטרופולין טוקיו, ובזה, ואנחנו צריכים לאפשר שהמטרו הזה יהיה מגדרה ואשדוד עד חיפה ולא עד חיפה, מגדרה ואשדוד עד חדרה וקיסריה. וגם אנחנו צריכים שיהיה מלא קווים ומלא אוטובוסים, כאילו לקנות מסין אוטובוסים חשמליים, ולחשמל את צי האוטובוסים של ישראל, ש100% מהאוטובוסים ישראל יהיו חשמליים, אוטונומיים ללא נהג, 100% חשמליים וקישוריים שמתקשרים אחד עם השני, דרך AI ובינה מלאכותית. זה מה שאנחנו צריכים. זה מה שאנחנו צריכים בישראל. תחבורה ציבורית, חשמלית, אוטונומית, קישורית. זה מה שאנחנו צריכים. ולעשות מלא נת"צים, פלוס גם לעבור לתחבורה ציבורית של רכבות עירוניות ואוטובוסים וכל זה, פלוס גם שכל הרחובות עצמם יהיו לאופניים, ובתוך הערים וזה, אופניים ותחבורה זהירה, קורקינטים חשמליים, אופניים חשמליים, כל הקטע של לעשות להם נתיבים, לא סתם שייסעו ברחוב או במדרכה או על הכביש, לעשות נתיבים וגמישים רק לאופניים ולקורקינטים חשמליים וכלי רכב של תחבורה זהירה, ואוברבורדים וסגוויים וסקייטבורדים וכל זה, חשמליים, הכל שכאילו יהיה חופש, יהיה כאילו לפתור את בעיית הפקקים, לפתור את הפקקים מאובנים. ואנחנו צריכים שרק 10%, בין 30 ל-10% מכל התחבורה בישראל תהיה תחבורה מבוססת רכב פרטי. זה מה שאנחנו צריכים פה. זה מה שאנחנו חייבים פה. וגם בין 10 ל-30% מתחבורה בישראל צריכה להיות מבוססת רכב פרטי. זה מה שיפתור את בעיית הפקקים לגמרי. ואנחנו צריכים בישראל, חייבים לעבור למכוניות חשמליות ורכבים חשמליים, לתת לטסלה של אילון מאסק, שאירופה נגדה, וארצות הברית נגדה, ושל טראמפ וזה, וקנדה נגדה, וסין נגדה, והודו נגדה, ויפן לא משהו איתה, ואוסטרליה נגדה, וכל ברזיל נגדה, וכל זה. ישראל צריכה להיות בעדה. בעד טסלה, בעד אילון מאסק, בעד כל העסקים שלו וזה. אנחנו צריכים בישראל לבנות בפריפריה מפעלים לייצור טסלה ולהיות המרכז של טסלה, נצא את המיקום האסטרטגי שלנו כלהיות המרכז של טסלה בעולם. כי הוא נאמבר 1 בעולם להוביל את הרכבים החשמליים, מהפכה של מכוניות חשמליות, רכבים חשמליים של טסלה ושל כל אלה וזה. אנחנו צריכים, זה הכי יחליש את איראן, זה הפיל את איראן. ואם ישראל תאפס פליטות בדלקים מאובנים, תאפס כל התלות שלה בדלקים מאובנים ופליטות גזי חממה, ולא תהיה תלויה בכלל בדלקים מאובנים, אז אתם תראו שתהיה עצמאית אנרגטית וריבונית אנרגטית, ויהיה לה עצמאות וריבונות אנרגטית, לא תלות באף אחד. אתם תראו שגם ארצות הברית של טראמפ, כאילו בזה, אולי תשנה את גרסתה ואת עמדתה בגלל כל מה שקורה עם איראן וכל זה, שהם צריכים להיות כמו נורווגיה אולי, במודל הנורווגי של אנרגיה וכל זה, שלא תלויים בנפט, לא תלויים בגז, לא תלויים בפחם, מייצאים את הכל, אבל כאילו לא תלויים בזה, הם עצמם כאילו 100% green technology. וגם רציתי לדבר איתכם על כל הקטע בקיצור, אני מאמין שיהיה פה מעניין. תעקבו לעוד תוכן, תעשו לי סאבסקרייב, תעשו לי מנוי, תעשו לי הכל.
ויהיה חלק 2 על מה שקורה, איך לנצח, כאילו איך זה, ביי.